קישינב הייתה משחק ילדים בהשוואה למרחץ הדמים שהתחולל ברובע היהודי בפס. תחת תיארו העיתונים היהודים שיצאו לאור באירופה בשפה היידיש את הפוגרום שהתחולל ביהודי פס, ומכונה בערבית מרוקאית הטריטל. שבוע לאחר חג הפסח וחגיגות הממונה בשנת 1912, הורדים מוסלמים פורצים לרובע היהודי בעיר פס ומחוללים במשך שלושה ימים טבח נוראי ביהודים, שבו נהרגים 51 יהודים, עוד עשרות נפצעים, בתי כנסת וספרי תורה נשרפים, ו-12,000 יהודים מוצאים את עצמם ללא קורת גג וללא מחסה במשך ימים ארוכים. באותם ימים מרוקו היא מדינת חסות צרפתית, חיילים מוסלמים מחליטים למרוד בצרפתים. ברגע שהם נכשלים לעשות את זה תחת אש כבדה של הצרפתים, הם פונים לרובע היהודי, הקורבן היותר קל, ופורץ הפוגרום שוב על ידי חיילים מוסלמים, שאליהם מצטרפים גם המוני מוסלמים מתושבי העיר, ומצטרפים לביזה, להרג ולמעשה האונס והשוד. תכתבו לנו כמה תגובות, מה אתם יודעים על הטריטל או על אירועים אחרים, פוגרומים שקרו בארצות מוסלמיות. אם למדתם משהו חדש, לא לשכוח לעקוב, וניפגש בסרטונים הבאים.